אדוני מלך, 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 אד
לנו מהרה, ואלו שבשמיים, ומחיים טובים, ואלו שבר צדיקים החסידים, ומחותמנו בסדר שרים ותמימים, ואלו שבשמיים פרנסה טובה, ואלו שבשמיים גרמנו לעבודתך, ואלו שבשמיים רפאו כל חולי עמך ישראל, ועלינו אביר יעקב, עלינו. Amen.
שיימות ממי. אמן. עוד מן מסל מזון פרנסת תורה. אמן. אלוהינו שבשמיים קרבן לעבודתך. אמן. אלוהינו שבשמיים רפא כל חולי עמך ישראל. אמן. עננו העונה בעת רצון. עננו. עננו העונה. אני נעל, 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 אני נעל,
הושענא, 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 הושענא. אם שישה, בוא נראה שזה עוד עוד עדים שישה. אם שישה, בוא נראה שזה עוד עוד עדים שישה. אם שישה, בוא נראה שזה עוד עוד עדים שישה. עוד מבני גילה וצענה וקבצה מוכרה שלך הושענא ולכן נא בזכותו לאומך זוכרנו אדוני ברצון למלוכה לכבוד פנחס עמי וחס עמדה צדיק יסוד עולם עברית הנה מפעל קונה עמי במשפט וכל נעלם בתי הצער צצה משלח הצער והוא נתבצע ברום עולם אגם הלום ברית שלום חיים בלום נכונת עולם ובזכותו עד התור קרב קץ ימין אחד זוכרנו אדוני ברצון בזכות מקנה, יהיה עונה לשבת מקודשך, בצל חי, מליך אוכי, חלף לא בני, נחמיא לאישך, וסף אזורי, שלום אורי, הובילו אל נווה קודשך, חוץ מהם נגילה וצהלה וקבצם נגרשך, הושענא ואחר נא, לך נא, אשר נתה ימינך, זוכרנו, אדוני, ירצון עמך. כל כך גם... התקלה על זכותי ליוסף צדיקה אמן כמה דיפין חסקנה אמן כמה כבודה בשין מינה אמן כמה בספרה דחיה אמן כמה בספרה דרחה אמן אחמנה רחמנה בספרה צדיקה וחסידה אמן כמה בספרה לשאה אותי ממה אמן כמה בספרה לפרסתה תפתה מוזנת אמן אמן כמה שמיה לצלותי אמן כמה תומה וגזר אמן גם יתגמח אמן שמה ישראל אדוני אלוהינו אדוני אחד שמה ישראל אדוני אלוהינו אדוני הוא האלוהים אדוני הוא האלוהים אדוני חיים טובים, אמן. יושב צדקים החסידים, אמן. יושב ישרים ותמימים, אמן. יושב זאת מזה טובה, אמן. אלוהינו שמה שמה יקרבנו לעבודתך, אמן. אלוהינו שמה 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 יפה כל חולי עמך ישראל, אמן. עננו העונה בעת רצון, עננו. סבכם זוכנו ונתמנו, אמנה עשה למען שמך, אמנה עשה למען זכות
יוסף הציר צדיקך, ועשי מהברירה הזאת כנען שמך, ועשי מהרוגים עוזבים לבד בישת שמך, ועני נעושה בבית הסירה, ועני נוחז בשחיתים, ועני צדיקי וחסדי עוד מבית דין וכל דר ודע, ועוד ידעני אורח עשי וסורות מלך ונימות מנפרץ הפירים, גל חפני זורי לשתיך, הושענה, הושענה, Hallelujah.
אני אוהב אותך, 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 אני אוהב אות
אני אלו בעולם, אבל אלו בכל לב את רוקד, אבל עליהם נעלה ביום שביעי, כן, הושענה, אני בראש יענה. אני בראש יענה. עזור לנו שם, עזור את עזר, עזור לשבות ראשי, את הבדורה זה בית רב ולא עבד, אבל שיתרה נעלה ביום שביעי. כן, הושענה, אני בראש יענה. אני בראש יענה. למעלה שלנו נבור
עולם, בזרוד אילם חלם, כל החלום הנה תולם, עבורות דברי חובה, סובב שבא. שלום שלום שלנם, למען מזיקה בנו, פניו ואור עיניו, הישהו שלו עוד ענב, עבורות דברי חלם, בזורת ירושענה. שלום שלנם, למען פועל פועל רעלם, ושלום לא הושלם, ברית גאונת עולם, עבור גאונרים תחתם, ואת השמיעה מבטר. שלום שלנם, הושיענו, הושיענו, כי לך איננו, לך לישועתנו. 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 נושם קדם היום ונורא, יום זה שם מצווה נורא, ושנה זאת ישנה תורה. כי לך לישועתנו. Thank you.
Ich bin da nicht. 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 Ich bin da nic